ידוע לי שהמנהג לעמוד דום הוא מנהג גויים. הבוקר הרגשתי לא בנוח שכל חבריי לעבודה עמדו ורק אני המשכתי בעיסוקיי. הייתה לי הרגשה לא נעימה. מה הרב מציע לי לעשות במצב כזה? כמה מילים על העניין הזה של העמידה בצפירה. ראשית, מכיוון שאין איסור לעמוד בצפירה, אסור לאדם לפגוע ברגשות של אחרים, גם אם הוא מרגיש שזה מיותר. אבל במקרה הזה שמספר שהיה בעבודה, זה לא נכון שכולם עומדים והוא יושב וממשיך בעיסוקים שלו. גם אם לדעתו זה דבר שהוא מיותר, למה לפגוע באחרים? יש משפחות שאיבדו בשואה אנשים, יש הורים שכולים, ורואים אחד הולך ברחוב בשעת הצפירה, מרגיש כאילו דורך על אדם. למה צריך לצער ולפגוע ברגשות של אנשים? יש גם בן אדם לחברו. אם זה היה עוון, היה אסור לעמוד בצפירה, אז יש מקום לדון, כי בדבר שהוא הלכתי, ההנחיה היא, אין עצה ואין תבונה כנגד השם. אם זו הלכה, זו הלכה. אלא אם כן, יש הלכה אחרת, שבמקרה מסוים אומרים שפה זה שונה. אבל צריך הכרעה של גדולי ישראל. אבל בעניין הזה של עמידה בצפירה, אין איסור לעמוד בצפירה. אלא מה? בואו ננתח מה זה כל העניין הזה של העמידה בצפירה. אומות העולם ראו שיש אנשים, חיילים, מסרו נפש למען העם. נהרגו בקרבות. בשביל מי? בשביל להגן על העם. העם יכול להחזיר להם משהו, יכול לתת להם, יכול לעזור להם, אין מה שיכולים. אז לפחות לכבד אותם. צריך לזכור אותם פעם בשנה. זה מנהג יפה, רעיון יפה, מבריק, שעלה בדעתם של אומות העולם, שיהיה זמן שכל העם יתאחד סביב אותם חיילים שנפלו. ואז עושים את הצפירה, כולם עומדים, מכבדים את זכרם. על פי האמת, אצלנו בעם ישראל, כשהקימו את המדינה, במקום עמידה בצפירה, היו צריכים לומר שאנחנו עושים צפירה, ובאותה שעה כל העם קורא תהילים. כל העם לומד משניות. זה יותר טוב מלעמוד. כי לנו, לעם ישראל, יש יכולת לעזור לנפטר. אומות העולם, מה יש להם לעזור לחייל שנהרג? יכולים לעזור לו? לפחות מכבדים את זכרו על ידי עמידה. לנו יש יכולת לעזור. על ידי שאדם לומד תורה לעילוי נשמת, בפרט משניות, כתוב שמשנה זה אותיות נשמה, לא לחינם. זה מאוד מועיל לעילוי נשמת, כל לימוד תורה מועיל, אבל המשנה, הקדיש, זה יותר חשוב. אז אנחנו כיהודים, על פי האמת, לא היינו צריכים להעתיק את העניין הזה של העמידה בצפירה. יש לנו ייחודיות שלנו, ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי, יש לנו ייחודיות. היו עושים תקנה כזו ללמוד משניות. בפועל, גם אדם שאומר, אני רוצה ללמוד משניות, בשבילי עמידה בצפירה זה מיותר. אבל נניח שאתה לומד משניות, אתה יושב ולומד משניות, אבל למה לפגוע באחרים? הרי זה לא אסור. יש כאלה שרצו לומר שאסור לעמוד בצפירה כי זה חוקות הגויים, וכתוב בתורה וחוקותיהם לא תלכו. אבל כבר כתבו פוסקי זמננו, גם מרן הרב עובדיה יוסף, שזה לא נקרא חוקות הגויים. מה שאסור, מה שכתוב בחוקותיהם לא תלכו, יש לזה כללים. באיזה אופן זה נחשב חוקות הגויים שאסור לעשות? אותו דבר שאלו אותו, יש לו בשאלות ותשובות יביע עומר. האם מותר לשים זר פרחים על הקבר? אלה שבאים בלוויות, הם עושים כזה זר, שמים, זה גם חוקות הגויים, מנהגי הגויים. האם לעשות או לא? אז הוא כתב שזה מיותר, אבל לא אסור. אתה לא עושה את זה בשביל עכשיו, בגלל שאתה מתבייש שאתה יהודי, אתה רוצה להראות את עצמך כמו גוי, מביא פוסקים שדנים בדבר, להלכה מותר. האמת, חבל על הכסף. את הכסף של הזר הזה, תן אותו לצדקה, לעילוי נשמת הנפטר, הרבה יותר חשוב. מה עזר לנפטר שעשית לו זר? כמה עולה זר כזה? אני לא יודע. לפחות כמה מאות שקלים, אפשר לפרנס משפחה בזר הזה. וזה יהיה לעילוי נשמת הנפטר. אבל, אם אתה רואה אחרים שעושים, ומרגישים שבזה הם מבטאים את הכבוד שלהם לנפטר, אין בזה איסור. צריך לדעת תמיד מה הלכה, ומה מנהג, מה מותר, מה אסור, מה חומרה, מה הידור. כל דבר צריך לדעת את ההגדרה שלו. לכן, אם נסכם את הדברים, בזמן צפירה, ראוי לכל אדם שילמד משניות, גם אם הוא עומד באותה שעה, גם אם הוא יושב באותה שעה, מה שהוא מחליט. בפרהסיה, ודאי שצריך לעמוד. זה לא בסדר ללכת ולפגוע באנשים. ובין אם יושב, בין אם עומד, יקפיד באותה שעה לקרוא תהילים, לקרוא משניות, ויקדיש את זה לעילוי נשמת החללים.